החיים בשנים האחרונות הולך ומתפרסם בקרב קהילת המדענים בכל רחבי העולם מחקר עולמי מרתק. לפיו העולם הירוק שנראה לנו חסר חיים ומשולל רגשות, אינו כזה כלל וכלל, אלא אדרבה, הוא בעל תחושות ורגשות עזים, ואפילו יודע הוא לבטא היטב את רגשותיו, כגון כאביו ופחדיו ואושרו, נפתח בלקט קצר של מחקרים מהפכניים שנתפרסמו בנושא. במעבדה ליד עמק מעידה מוטל לו גזר ביש מזל, אך חי עדיין. הוא קשור ברצועות לשולחנו של מנתח, ובבשרו של הגזר נעוצים שני צינורות זכוכית מלאים בחומר לבן, שבתוכם עוברים חוטי חשמל. הצינורות דומים לשתי רגליים שכפותיהן קבורות בבשרו של הגזר, וכאשר צופטים את הירך בעזרת זוג מלקחיים מברזל, מיד נרתע הגזר מרוב כאב. הוא צובח מרוב איסורים, קולו מבטא זעזוע אין קץ, הוא מחובר למערכת חשמלית בצורה כזו שהשדר החשמלי של כאבו דוחף זרוע של מנוף עדין מאוד, המנוף מפעיל ראי זעיר, והראי מטיל אלומת אור על הקיר בקצה האחר של החדר, וכך כל אימת שהגזר נענק מייסורים, הרטט שעובר בו גורם להבזק של אור. כך יש בכוחו של המדע לחשוף את רגשותיו של ירק כה אטום כמו הגזר. התיאור המרתק הזה הופיע בירחון המדעי הבריטי רב היוקרה Nature. זה היה האות לחשיפתו וגילויו של עולם מופלא, עולם הצומח שהתגלה כחש ומרגיש. לא רק גזר אלא גם לפת, צנונית וכרוב מביעים רגשות, חשים, נושמים. כך קבע צ'נדרה בוסה, מדען בעל שם עולמי שחקר את התגובות הפיזיקליות של הצומח. יום אחד כאשר רעיון מטורף נזרק לו במוח, חיבר בוסה את מכשירי המדידה הרגישים שלו אל העלים של צמח כלשהו. התוצאה הייתה מדהימה, וכלא מאמין ניסה שוב בוסה לחזור על הניסוי. התברר לו לתדהמתו הרבה שהצמח מגיב על מהלומות שונות ממש כפי שבעלי חיים מגיבים. זה היה בעצם רק קטע קטן שהשתבץ במחקר עולמי מרתק שחשף מעט על סודות הבריאה של הצמחים. וכפי שכינו זאת אנשי מדע שחקרו את הנושא, הרעיון המהפכני הזה התקבל על ידי המדע השמרני בבוז ובאי אימון מוחלט, אבל ככל שהתרבו ההוכחות, לא היה מי שיכל לסתור את הממצאים האלו. בספר חדש על עולמו המסתורי של הצומח שיצא לאור בבריטניה, נפרסת בפנינו היריעה כולה שחושפת טפח מהעולם הזה. מדענים בעלי שם קובעים ללא ספק שהצמחים חיים ומרגישים, קולטים ומשדרים. מחקריו של בוסה היו מדעיים לכל דבר, אבל קהיליית המדענים הבריטית
התקשתה לקלוט את הרעיון המהפכני. התפנית חלה כאשר פרופסור סידני הווארד וינס, פיזיולוג ובוטנאי של צמחים, נודע מאוקספורד, ומי שהיה בעבר מורהו של בוסה, ביקש לחזות במו עיניו בניסויים של בוסה. הוא הביא עמו את הווארס בראון, מומחה נוסף לסגולות המיוחדות של הצמחים, ואת טי קיי הווס, מי שבא במקומו של טי היי הקסלי, כמנהל המוזיאון לתולדות הטבע בסאות קנסינגטון בלונדון. הקסלי היה מקריב כמה שנים מחייו לו רק היה יכול לראות את הניסוי הזה. קרא הווס בראותו את הצמח מגיב על הגירוי. בו במקום, בתוקף תפקידו כמזכיר החברה הלינאית, הזמין את בוסה לחזור על כל ניסויו לפני החברה. הפרופסורים המקובדים לא האמינו למראה עיניהם. כשצפו דרך מערכת הגדלה מיוחדת כיצד עלה, כיצד בעצם עלה של קוב מתפתל באביתות הזאת בשעה שמרתיחים אותו למוות, הם חזו כיצד צנון מתעייף ממש כמו שריר ומתעצבן כאילו הייתה לו מערכת עצבים, וכיצד ברגע המוות חולף בו זעזוע שמזכיר פרפורי גסיסה של בעל חיים. אפילו הנייצ'ר הודה בתבוסה. בוסה זכה להכרה ממלכתית, הוא קיבל תואר אבירות כאות הערכה על מחקרו. גם רוסיה הסובייטית עסקה בחקר החיים המסתוריים של הצמחים. הפרוודה הצעיר לפני כ-20 שנה בכותרת ענק, צמחים מדברים. כן, הם צועקים, רק למראית עין אדם הם נושאים את כאבם בדומיה. בכתבה תיאר הכתב רשמי ביקור במעבדה לאקלים מלכותי באקדמיה המוסקובאית המפורסמת למדעי החקלאות. נבט של שעורה ששורשיו הודבלו במים רותחים צבח לנגד עיניי, פשוטו כמשמעו. קולו של הצמח נרשם על ידי מכשיר אלקטרוני רגיש, כמי שנטרפה עליו דעתו, היה העת של המכשיר משרבט על הנייר את יסורי המוות של נבט השעורה. הניסויים הרוסיים העידו כי צמחים קולטים אותות מסביבתם ומשדרים אותם. מחקרים ונתונים מרתקים נוספים מופיעים בספר החיים המסתוריים של הצמחים מאת פיטר טומיקס וכריסטופר ברד. אכן תגלית פלאית מפלאי המדע המודרני הנעזר במכשירים אלקטרונים עדינים ומשוכללים. ועתה שאלה, האם יכול היה מישהו לפני המצאת החשמל והאמצעים האלקטרונים המשוכללים לדעת סוד טבע נפלא זה, ולומר בביטחון מלא של הצמחים יש רגשות וכאבים והם גם זועקים ללא קול? והנה לפני כ-2000 שנה, כאשר התורה שבעל פה הועלתה על הכתב, נכתב בפרקי דרבי אליעזר פרק למד דלת כך: בשעה שקורטים את עץ האילן, קולו הולך מסוף העולם ועד סופו, ואין קולו נשמע. כיצד יכלו מקבלי ומוסרי התורה לדעת סוד טבע זה, אשר נתגלה רק לאחרונה באמצעות מכשירים אלקטרונים משוכללים? עם ישראל לדורותיו ידע תמיד את התשובה. מי שברא את העולם, הרי הוא מכיר את מסתרי וסודות בריאתו, וכל פרט אשר
מצא לנכון לגלותו בתורה שבכתב או שבעל פה, נשמר והועבר על ידי חכמי עמנו מדור לדור. בעדינות רבה נרשה לעצמנו להעיר כי המחקרים המדעיים בנושא הם עדיין בגיל הילדות, והמכשור האלקטרוני הנמצא כיום בשימוש אינו אלא פרימיטיבי ביחס לידיעת תורתנו הקדושה. שהרי אין בכוח המכשור העכשווי לגלות עד לאיזה מרחק מגיע קולו של האילן הנגדע. ובתורה הקדושה גילה לנו בורא העולם, כי קולו של האילן הנגדע הולך מסוף העולם ועד סופו, כלומר, מקיף את כל כדור הארץ, כמו כן, אי אפשר להתאפק שלא לשאול את השומע הנכבד, כיצד הייתה תגובתך אילו קראת את מאמר חז"ל לפני ידיעת המחקרים, מה הייתה המסקנה המתבקשת שתהיה לשיקול דעתך? ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.